רגעים של אדרנלין בגוף, שאתה מחפש את האויב, יודע שהוא בא אליך, ואתה חותר להשמיד אותו בכל הכוח. שלישי שבע בערב, חוליית מחבלים שיוצאת מחופי עזה, שמה פעמיה לחופי ישראל. חדירה של חוליית מחבלים דרך הים, יצא דרך פיר מנהרה ברצועת עזה. הם לא מתארים לעצמם שתוך דקות הם יפגשו את זרוע הים של צה"ל, שתמטיר עליהם אש תופת ותטביע אותם במצולות. כוחותינו גילו, חיסלו ונטרלו את כלל האיומים, ואנחנו ממשיכים לעשות את העבודה, לשמור על הגבולות. 11 בבוקר, אמש, סמוך לחופי הרצועה. באופן חריג למדי הצטרפנו ללוחמי חיל הים, אלו שנמצאים שם בשקט גם בשגרה כל השנה, אבל הפעם הכל שונה. אנחנו בדרכנו אל ספינת טילים דגם סער 4.5 נירית. אנחנו נמצאים כאן, סמוך לרצועת עזה. מיד אנחנו נעבור לספינת הטילים שנמצאת כאן מאחוריי. את הדרך לספינה אנחנו עושים על גבי דבורה, כלי שיט של חיל הים שמשמש בעיקר למשימות ביטחון שוטף. הכלים אגב תוצרת כחול לבן. כלי מלחמה, אחד הכלים המרשימים שיש לצהל להציע. אנחנו מדברים פה, פוגשים את צוות הלוחמים, את מפקד הספינה, את מפקד הפלגה, ומספרים לנו על מה שצהל נותן גם בגזרה הימית. ואנחנו כאן מהשעות הראשונות ללחימה, לא ראינו את החוף הרבה מאוד זמן כבר. הפגזות מאוד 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 כבדות, ממטירים עליהם אש בכל רגע נתון. תומרים אותם מפוחדים ומאוימים, שלא ינסו לעשות שום דבר, כל מה שנכנס לים לא מוצא דרכו חזרה. אני קיבלתי את הטלפון ב-6:30 בבוקר, ובעצם במקום ללבוש את בגדי החג וללכת לבית הכנסת, שמתי את המדים. הגענו, נתנו אש ראשונה קודם כל להגנה עד שהבנו את תמונת המצב, אז המשכנו באש לתקיפה לטובת מענה למוצבי חמאס, לתצפיות של חמאס, למחסני אמל"ח, לתשתיות רבות, ובעצם מאז ועד היום אנחנו נותנים מענה על אותן מטרות. דיוק לרגעים הללו תמנו לוחמי חיל הים משך שנה. מיד מבינים מה צריך לעשות, תוך 3 שעות הספינה יוצאת לים. לא מבינים בכלל מה סדר גודל של האירוע, רק יודעים מה המשימה מולנו, להגיע לכאן ולהתחיל להוריד פגזים על כל היעדים שאנחנו מאומנים עליהם ומתוכננים עליהם כבר בשנה האחרונה בצורה מאוד מאוד חדוקה ומקיפה. כל הנכסים האסטרטגיים של מדינת ישראל בשעות הראשונות הובטחו בצורה מקיפה, וכמובן לצד זה מאמץ ההתקפה שבא ביחד. יש לנו את כל המטרות המתוכננות שלנו, בוודאי על התשתית הימית של חמאס, שנתקפות מהרגע הראשון. בשונה מחילות אחרים, לוחמי החיל מנותקים כמעט לחלוטין מהעולם החיצון. הם שוהים זמן רב בים, לעתים גם בזירות רחוקות. בשעות הראשונות, נראה לי כמו כל המדינה, אני קמתי בבוקר ונקרנו בעצם להקפצה. ברגע שתפסנו את העמדות האלה, שבעצם אנחנו קוראים להם עמדות קרב, כל הספינה באטרף ועל הרגליים, אנחנו הולכים לאן שצריך. הם צעירים, צנועים, חדורי מוטיבציה, טובי בניה ובנותיה של מדינת ישראל. אני בחיל הים 11 שנה כבר, זה הפעם הראשונה באמת שאנחנו חווים לחימה בסדר גודל הזה. היו סבבים, היו מערכות שבין המלחמות, אבל ככה מעולם לא היה לנו. יש פה אנשים שאיבדו חברים, שאיבדו משפחה. הסיפור זה העם שלנו, המדינה שלנו, הצבא שלנו, ובתוך זה חיל הים שעושה את העשייה המאוד משמעותית שעושה, בשקט, במקצועיות ובאורך רוח כזה שכמה זמן שהמלחמה הזאת תהיה, אנחנו ננצח אותה. חמאס מתחרט על הרגע, על הטעות האיומה הזאת שהוא עשה, הוא נקה בו עד חורמה. ביקור אושייה משותפת עם החבר'ה הללו, מספקות סיבות רבות לאופטימיות ומרוממות את הרוח. חוויתי מלחמות, גם את מלחמת לבנון השנייה וגם את הסבבים ואת הלחימות שהיה לנו תוך כדי. התחושה הזאת שאתה נלחם על הבית, למען הבית ולמען המולדת, היא תחושה שאני לא יכול להוציא אותה ממני. אנחנו ערוכים, אנחנו נחושים. אנחנו מצוידים בשביל להגן על החופים שלנו, להגן על הנכסים שלנו ולהגן על העם שלנו. כשאני שואל על רגע משמעותי ומרגש עבורם, הלוחמים לא יכולים שלא לספר לי על חבילות המזון, הציורים והחיבוק החם שהם מקבלים מעם ישראל. המון ברכות שקיבלנו, וחבילות, ועוגיות, ומצרכים, ואנחנו מרגישים את הדאגה, אנחנו מרגישים שהעם עוטף אותנו, וברגע שאנחנו מבינים ורואים בעיניים את הפגיעות שאנחנו עושים, כולנו מתמלאים בגאווה ובתחושת סיפוק מאוד מאוד גדולה. אנחנו נדע לתת מענה לכל מי שרוצה לבוא לרעתנו, ועם ישראל חי, חד משמעית. אני בטוחה שאנחנו נשמיד וננצח.
מסר שאתה רוצה להעביר לעם ישראל שצופה בנו כרגע? זו שעה קשה, שעה מאוד מאתגרת. אני בעצמי מאוד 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 בטוח וסומך על הלוחמים שאיתי כאן ותחתיי. אני בטוח שננצח. חיל הים בפרט, ערוך ומוכן בימים הקרובים ובימים הרחוקים, בדרום ובצפון, במזרח ובמערב. המסר כרגע זה להיות חזקים אחד עם השני ואחד עם השנייה, לגלות אורך רוח וביטחון בצדקת הדרך של המשימות שאנחנו מובילים כאן ושל המטרת העל של כולנו, שזה למוטט את ארגוני הטרור שמפירים את שלוותנו ואת שגרת החיים שלנו. ואני חושב שהמלחמה הזאת תנוצח בזכות רוח הלחימה, רוח הצוות שיש ללוחמים, לוחמים חדורי מטרה, נחושים, מוכנים מקצועית, זה לא משנה איפה ישימו אותנו. זה מהלב אחי. אתם באמת אומרים עליו ישראל, אין מילים. אנחנו הולכים לעקוב.